במשך כבר למעלה משנתיים היחסים עם שוודיה נמצאים ברבה מסוימת של נתק, כלומר אנחנו מסרבים לביקורים של שרת החוץ השוודית בישראל. באמת ברמה הכי ברורה ישראל מעבירה מסר חריף מאוד לשוודיה שאומר אתם מגבים טרור, אתם בעצם נותנים רוח גבית לדאעש לפעול בכל תחומי אירופה, בבריסל, בפריז, ראינו את זה אתמול באיסטנבול. אנחנו בעצם נמצאים היום בתקופה שבה מי שלא נמצא בקו החזית במאבק מול הטרור, למעשה מגבה אותו, נותן לו רוח גבית, ומדינת ישראל בהקשר הזה מעבירה מסרים מאוד חריפים לגורמים האלה שבמקום להבין מי נמצא בצד שנאבק בטרור ובצד שבאמת רוצה לשמור על חיי אדם, מי שבעצם נמצא בצד הזה הוא פשוט מנתק את עצמו מהיכולת להיות שחקן במגרש המערבי, ולכן בעיניי ההתבטאויות האלה הם שילוב רע בין איוולת לטיפשות מדינית, ומדינת ישראל בהקשר הזה סוגרת את הדלת בפני שוודיה לפני ביקורים רשמיים בישראל.